פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אתם יושבים בבית, שהשם יברך אתכם, וריקותי לכם ברכה עד בלי די. יש לנו גם שנה חדשה, ברוך השם, וגם אנחנו זוכים להתחיל מחדש את התורה. אינו דומה לימוד של שנה שעברה ללימוד של השנה, הכי קרה שמה שנה שהיא שונה. שזה שינוי, שהתקדמות, שזה לא אותה מדרגה, זה מדרגה אחרת. אנחנו מתחילים מבראשית, ורש"י מביא, כולם מכירים, מפני מה התחיל את התורה מבראשית ולא מהחודש הזה לכם. והתשובה של רש"י אומר, שלא יאמרו אומות העולם, ליסטים אתם, ולקחתם ארץ שבעת עממים, לכן התורה מתחילה מבראשית. מעניין. על מה רש"י מדבר? על עוד אלפי שנים. בין אם זה בתקופה שעם ישראל נכנס לארץ בימי יהושע, שלא יאמרו אומות העולם ליסטים אתם, ובין אם זה בימינו. כמו שאנחנו יודעים, יש אנשים, אומות שלמות בעולם, אמרו לנו, אתם ליסטים. אז מה הדרך להיפטר מההבנה שהם אומרים אתם ליסטים? שיבינו שהשם ברא את העולם. מי שמאמין באלוקים לא אומר על עם ישראל שהם ליסטים. מי שלא מאמין באלוקים, אז הוא יכול להגיד ליסטים. ולכן כל העניין של ירושת ארץ ישראל זה כולה עדות על בורא עולם. זה שיהודי נמצא בארץ ישראל, זה אומר שהוא מאמין בקדוש ברוך הוא. אחרת הוא ליסטים. כן? וזה שאומות העולם עכשיו הולכות עוד ומכירות בעם ישראל, זאת אומרת, אומות, אתם לא ליסטים, כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברצונו נתנה לכם, ברצונו נתנה להם, לקח מהם, הביא לכם, הוא מנהל את העולם. אז הכרת הבריאה, הכרת הבורא, היא היסוד להבנה שעם ישראל בארץ ישראל הוא לא ליסטים, אלא שהוא יושב בה כדין. באמת, הפרשה, פרשת בראשית, עוסקת הרבה בהכרת הבורא. ומי שמכיר ספר, לא ספר, בספר של הבן איש חי, לשון חכמים, יש פרק שלם שנקרא כתר מלכות. כתר מלכות זה הלימוד שקוראים אותו בראש השנה וביום הכיפורים ובהושענא רבה. כך כותב בעל הבן איש חי. ומה זה כתר מלכות? זה להכיר את מלכות השם בעולם. כן? להכתיר את הכתר, יתנו לך מלאכים עם עמך ישראל. אבל הכתר מלכות הזה הוא לא כל כך קצר כמו הקדושה שאנחנו אומרים אותה במוסף, אלא היא באריכות. מה כתוב בה? אקרא לכם מעט. רבות עשית אתה אדוני אלוהי, נפלאותיך, מחשבותיך אלינו, אין ארוך אליך. אגידה ואדברה, עצמו מספר. אומר דוד המלך, עשית כל כך הרבה פלאים בעולם, אם אני אספר, אי אפשר, עצמו מספר, כן? ככה גם ככה כתוב במקום אחר, מרבו מעשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית, מלאה ארץ קנייניך, וכן על זה, על דרך בכמה וכמה מקומות, ואנחנו מצווים לספר את זה. אנחנו כל תהילים אומרים, דור לדור ישבח מעשיך, גבורותיך יגידו, הדר כבוד עודיך, ודירי נפלאותיך עשיך, וזנורותיך יאמרו. יש מצווה לספר, ולכן הבן איש חי יושב פה ומספר. הוא מספר על השמיים ושמי השמיים, מה גדלו מעשיך אדוני העצומים והרבים, שרכבת הברקיע. אחר כך הוא מדבר, מה רבו מעשיך בתועלת האוויר אשר עשית. כמה חשוב האוויר, כן? האוויר שאדם נושם בו. כמה חשוב מחזור הדם של האדם. כמה זה חשוב כשאדם מיד כשהוא נולד, מחזור הדם שלו מתחיל לפעול בצורה נכונה, יש מחזור דם אחד כשהוא עובר, כשהוא נולד זה אחרת.
ועל כל נשימה ונשמה צריך מודות לך. אחר כך הוא מדבר, מה רבו מעשיך, כדי השמש, כמה שהיא מחיה את ה, את ה, בזכותה, צומחים הפירות, וכמה הגשם מחיה את האדמה. יש פה תיאור ארוך על מספר הכוכבים, מה רבו מעשיך, על זה שאתה בורא רפואות, נורא תהילות, שאתה מחיה את כולם, מה רבו מעשיך, על, נקרא לכם את הלשון, אשר בראת בריאות קטנים, אשר אין להם מספרים ומניינים, גם הם נעלמים מעינינו, ולא נוכל לראותם בחושנו, כי לרוב דקותם, לא תוכל לעין לראותם, אשר כל אחד מהם להגיע לחלק אחד מעשרה רבעי רבבות של גרעין חול דק אחד. ככה מתאר הבעל הבן איש חי את הדברים שאנחנו היום יותר מכירים אותם, כן? ועל כולם אתה משגיח, וכולם חיים וקיימים, על אופן היותר טוב, טוב ויפה להם. וככה הוא ממשיך ומתאר איך אתה זן את כולם, ועל בריאות אשר נמצאות בתוך האדמה. אני לא ידעתי שיש בתוך האדמה כל כך הרבה חיידקים שהם בזכותם האדמה הופכת מריקבון של בעלי חיים למזון לצמחים. כאן הוא מדבר עכשיו על כל בעלי החיים, העוף והדגה ורמס האדמה. על כל אחד, על כל גידיהם וחושיהם, יש הרי יצורים שאפילו העין בקושי יכולה לראות בים וביבשה. על האדם, איך האדם בנוי, מה רבו מעשיך השם, על כוח הדיבור של האדם, מה רבו מעשיך, אני אקרוא לכם הכל בקיצור, על אופן הלידה והיצירה של האדם, ויש פה תיאור ארוך של, של דברים, ומי יוכל לדבר אחד מאלף אלפי אלפים, ורוב ריבי רבבות, גבורותיך, יש פה תיאור ארוך, ככתוב, וחקר אלוה תמצא, אם עד תכלית שדי תמצא, ונאמר גדול אדוני ומעולל מאוד וגדולתו לחקר, אלו ידעת אם לא שמעת אלוהי עולם השם ברוק קצות הארץ, לא יאף לא יגע, נחקר תבונתו, תיאור ארוך. כל הדברים האלה, מתאר אותם רבי יוסף חיים ואומר לומר אותם גם בראש השנה, גם בכיפור, גם בהושענא רבה, כי אלה ימים שאנחנו צריכים לקבל את מלכות השם. ובאמת, בדורנו, יש כל כך הרבה דברים שאנחנו לומדים על, על גדלות השם ומלכות השם, שזה חלק מהלימוד שאנחנו לומדים אותו, קוראים אותו בפרשת השבוע, פרשת בריאת העולם. וזה דבר ממש, מי שמתבונן בו היום, ככל שאנחנו יותר מתקדמים, כל שנה, יותר נפקחות עינינו לראות את הפלא העצום האינסופי, של הבריאה שברא אותה הבורא, ממש, אין חקר לתבונתו. אחד הדברים שרק עכשיו ניתן עליהם פרס נובל, זה על החקר החורים השחורים. היה יהודי אחד, קראו לו קארל שוורצשילד. היה יהודי מגרמניה, שהעמיק להבין שביסוד כל גלקסיה, יש חור שחור שהוא כבד פי 4 מיליון מהשמש, והוא מחזיק בכוח המשיכה שלו כוכבים במרחק עשרות אלפי שנות אור. גלקסיה שיש בה מאות מיליארדים של כוכבים, כן? מאות מיליארדים, כדי שלא יתפזרו בחלל הבין כוכבי, יש איזה חור שחור, שהוא, מרוב שהוא שואב, הוא גם שואב את האור, לכן הוא שחור, והוא בכוחו הופך את כל, את כל הכוכבים האלה למרקם אחד, ליצירה אחת. הרבה שנים רק ידעו שזה קיים, לא ראו, יש בשנים האחרונות כבר הצליחו גם לראות, לצלם את המקומות האלה, וזה ממש מזכיר את מה שכתוב, עכשיו אומרים בתפילה, מאורות נתן, סביבות עוזו. זאת אומרת, יש מקום שבו מתגלה הכוח של הקדוש ברוך הוא, אחד המקומות, כן.
כוח עצום, תחשבו, מחזיק מיליארדים של כוכבים, מאות מיליארדים של כוכבים, מחזיק אותם כמו לב באיברים כזה, הוא לא ניכר, אבל מסביבו אתה יכול להכיר אותו דרך המאורות שסביבות עוזו. מאורות נתן סביבות עוזו. בעוז עצמו הוא מכוסה בחושך, לא רואים אותו. אבל מסביב אתה יכול, דרך מה שאתה רואה מסביב, אתה יכול להבין את הכוח העצום הזה. וזה ממש פלאי. מכיוון שכשאנחנו מסתכלים על הכוכבים, אנחנו רואים אותם כאילו מפוזרים. באמת אנחנו לא רואים הרבה, רואים כמה אלפים. אבל באמת, כבר היה אחד לפני כמה מאות שנים, קפלר קראו לו, שהוא גילה שאפשר לזהות את המסלול המדויק של כל כוכב. יש נוסחאות שהוא אמר אותם על כוכבי הלכת, מהם למדו על שאר הכוכבים, שזה ממש מופלא באופן מי שמתבונן במה שהוא גילה. זה מדהים, אתה רואה מיליארדים של כוכבים, נראה לך שהם מפוזרים ללא סדר, אבל מתוך האמונה שלו, היה אדם מאמין, מתוך האמונה שלו בבורא עולם, הוא הבין שאין דבר בלי סדר, התבונן, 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 ומצא את הסדר המופלא שלהם, ממש בנוסחות מתמטיות מדויקות, ואתה אומר, מי זה שמוציא במספר צבאם לכולם בשם יקרא, מרוב עונים ואמיץ כוח, אתה מסתכל על זה ואתה מתבונן, אתה אומר, מי סידר את המיליארדים של הכוכבים? לפי מה שהחוקרים אומרים היום, אפשר למצוא, לראות, לדעת שיש מספר בלתי נתפס לכוכבים, שהוא במקרה כתוב בגמרא, שזה מיליארד כפול מיליארד כפול כמה עשרות אלפים. מדהים, פשוט מדהים. מדהים, את המספר הזה כבר חכמנו בגמרא אמרו, ואנחנו גם רואים את זה היום בחוש, רואים את זה בחושים שיש, בכלים שיש לנו, וכולם מסודרים. כולם בסדר מדויק, וזה דבר ממש מפליא. כמו שרבי יוסף חיים גם מדבר על הפלאיות, לא רק בסדר הפלאי שבעולמות, בכוח שהקדוש ברוך הוא מניע את כל היקום הזה, אלא גם ביצורים הקטנים, כמו שהוא אומר, אחד מאלפי אלפים של יותר דקים מכל הדק. אז באמת יש, היום מדדו את זה, ואומרים שבכל סנטימטר מעוקב של מים יש 33 אלף כפול מיליארד, כפול מיליארד מולקולות, שכל אחת מורכבת משני אטומים של מימן ואחד של חמצן מדויקים, בזוויות מדויקות. יש מולקולות שיש בהם עשרות אטומים, כמו של ה... סוכר, יש כאלה שיש בהם מיליוני אטומים, כמו ה-DNA של הבן אדם, של התאים, שנדבר עליהם בהמשך. וזה מדהים. מדהים הדבר הזה. מי סידר את הדבר הכל כך מופלא הזה? הרי תחשבו, אם בסנטימטר אחד של מים יש 33 אלף כפול מיליארד מולקולות, מספר לא נתפס, כן? כמה יש בקוס מים, כמה יש בקבוק מים, כמה יש באמבטיה, כמה יש בכנרת, כמה יש בים התיכון, כמה יש באוקיינוסים, כמה יש בדברים אחרים, לא דווקא במים, גם בעץ, גם באדמה, גם בכל דבר. ואם דיברנו על הפלאיות שיש במים, איזה פלאיות יש באטומים, שזה ממש לא נתפס. הגודל שלהם הוא בלתי, כמעט בלתי נראה, ודאי לא נראה בעין, בקושי, בקושי אפשר לראות אותו במיקרוסקופים אטומיים, שהם ממש בדקות שבדקות, ובשם בתוכם יש גרעין שהוא אחד חלקי 100,000 מהאטום, ואלקטרונים שסובבים במהירות כמעט של מהירות האור. שזה פלא עצום. ויש אין סוף כאלה בכל כדור הארץ, ובכל היקום. מסתכלים על התאים החיים של האדם, הרי בכל דקה נוצרים באדם 300 מיליון תאים חדשים, שבכל תא יש DNA, שהוא רצף של 3 מיליארד תאים, מיליארד רצפים, שהם קובעים את כל התכונות של הבן אדם.
וזה כל דקה, כל דקה בכל יצור חי, בכל עץ, בכל צמח, בכל דבר חי, בכל בעלי חיים. לא נתפס, האדם מתבונן בזה, ממש מלוא כל הארץ כבודו. דבר ממש מופלא. אנחנו ככה מדברים על זה ממש בקיצורי הקיצורים, אבל צריך לדעת שעל כל פיפ שם יש פרס נובל. אדם הייתה פעם חוקרת בשם עדת יונת, שהיא עדה יונת שמצאה איזו נקודה אחת בתא, איך הוא משכפל את החלבון שלו. כן? קיבלה על זה פרס נובל. אחד מצא איזה משהו פרס נובל. איך כתוב בגמרא? אחד מספר שפעם אחת בא לבת שלו ויקש שתעשה לו קצת רוח. אמר, ניתן לך שיבולת נרד. בדיוק הקדוש ברוך הוא ישיב קצת רוח, אז הוא אמר, כמה שיבולות נרד מגיעים לקדוש ברוך הוא. על אותו משקל, תחשבו כמה פרסי נובל מגיעים לריבונו של עולם. זה מצחיק לומר את זה, נכון? אבל אם אדם מתבונן, אין חקר לתבונתו. אין חקר לכוחו. מישהו בכלל יכול להבין את העוצמה הזאת? זה פשוט לא נתפס. אדם רק מתבונן בזה. אדם לא יכול אפילו אלפית של האלפית. וזה אנחנו אומרים בפתח אליהו, כתוב שזה מועיל לתפילה, אז מי שמתבונן בפתח אליהו, זה תפילה שאומר אותה אליהו הנביא. פתח אליהו הנביא ואמר, ריבון עלמין, דעת אחד ולא בחשבן, הוא אומר, אם אדם מתבונן, כל המציאות שאנחנו רואים אותה בעיניים, זה למעשה לבושים. כמו שאתה אומר, אתה רואה את האור, זה הרי לבוש, או תאור כסלמה. אתה רואה את השמיים, זה לבוש, באמת, מלוא כל הארץ כבודו. רק מה, הקדוש ברוך הוא נעלם, אז הוא מתחסה, השמיים זה כמו יריעה שהוא מתחסה בה. האור זה כמו לבוש, תהום כלבוש כסיתו, על הרים יעמדו מים. אומר אליהו הנביא, אם אתה מתבונן, הכל זה לבושים. רק צריך להתבונן. אותו דבר הוא אומר, ריבון עלמין, אנטו אילת האילות וסיבת הסיבות, דאשקל אילנה בהו נביאו, כמו המים שמשקים את האילן ומצמיחים אותו. ככה הקדוש ברוך הוא מחיה את הכל. אתה מחיה את כולם. אם אדם מתבונן, אז כל חיות שיש במציאות, בין אם זה האטום הכי קטן, הנמלה הכי קטנה, ובין אם זה הגלקסיות הכי ענקיות, אתה מחיה את כולם. כל החיות זה כמו מה ידע שקל אילנה. כשאדם מתבונן בזה, אז כל התפילה שלו היא אחרת. הקטע השלישי בפתח אליהו, זה שהוא אומר לרבי שמעון, אליהו הנביא, קום רבי שמעון, והתחדשון מילין על ידך, שניתנה לך רשות לגלות רזין תמירין, שלא ניתנה רשות לשום בן אדם עד עכשיו. ורבי שמעון מדבר על אברהם, יצחק ויעקב ומשה, שהם אלה שמעוררים את עם ישראל, מעוררים את השכינה, מעוררים את כנסת ישראל, כן, שהם לא ישנים, הם רק כאילו, הם לא מתים, אלא רק ישנים, כן, שלהם נאמר, הקיצו ורעננו שוכני עפר. והם צריכים גם לעורר את הצדיקים, שכולאו דמיכין ושנדה בחוריהם. יש צדיקים שהם עוד לא התעוררו, למרות שהם צדיקים, הם לא עסוקים בלהקים, שכינתה מאפרה, לעורר את עם ישראל, והוא מה שהוא מסביר, שלא רק עם ישראל כשבגלות, לא רק עם ישראל בגלות, גם הקדוש ברוך הוא קו יכול שכינתה בגלות, גם הקדוש ברוך הוא לא בביתו ולא ביישובו. זה כדי לעורר את עם ישראל להבין שזה לא רק עניין שלכם הגלות, זה גם לישועתך כיוונו כל היום. ולמה זה קשור? מה שאומר הזוהר פה, במחלת בראשית, על אליהו הנביא לבין מה שאומר רבי שמעון. כיוון שכל העניין של הגאולה זה מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. כל מה שאומר אליהו הנביא, אתה מתבונן, אתה רואה שמלוא כל הארץ כבודו, לת אתר פנוי מיני. זה היום בדורנו, זה הכי קל שבעולם.
אם בדורות קודמים הארץ לא הייתה מלאה דעה את השם, בדור הזה ממש העולם יודע את השם. הרבה יותר יודע את השם מאשר בעבר. ובמציאות הזאת היא שכל כך, כל שנה יש כל כך הרבה נפתחים שערי חוכמה, כמו שאומר הזו, בדור הזה זה הרבה יותר פשוט. וזה עיקר העבודה שלנו, מלאה הארץ דעה את השם. יש דבר שמופיע במדרש, כתוב במדרש, שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז נעשו, בשעה שבה הקדוש ברוך הוא לברוא את אדם הראשון, נעשו מלאכי השרת קיטים קיטים וחבורות חבורות, מהם אומרים אל יברא, ומהם אומרים יברא. עד עוד הכתיב, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. כן, אומר הפסוק, חסד אומר יברא שהוא גומל חסדים. אמת אומר אל יברא שכולו שקרים. צדק אומר יברא שהוא עושה צדקות. שלום אומר אל יברא שכולו קטטה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטל אמת וישליחו לארץ. עד עוד הכתיב, ותשלח אמת ארצה. אמרו מלאכי השרת, לפני הקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים, מה אתה מבזה? תכסיס על תיקסיה שלך, תעלה אמת מן הארץ, עד אור תכתיב, אמת מארץ תצמח. אז המהר"ל, בנתיב האמת, שואל, מה זה הקדוש ברוך הוא זורק את האמת לארץ? מסביר המהר"ל ואומר, יש תהליך שבתחילתו נראה כאילו השקר שולט בעולם. כל הפרשיות האלה שאנחנו כעת נקרא אותן, מיד נתבונן בהן, אז נראה גם בבראשית וגם בשמות, וגם בספר, כל ספר בראשית, אבל במיוחד בבראשית ונוח, סליחה, כמה הקליפה, 2,000 שנה, 2,000 שנה תוהו, 2,000 שנה הקליפה שולטת בעולם. אומרים מלאכי השרת, אלה שאמרו אל יברא, אתה רואה ריבונו של עולם, צדקנו, הנה 2,000 שנה, אתה רואה שכל העולם הוא הולך מדחי אל דחי. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אנחנו עושים את זה מכיוון שבעתיד האמת מארץ תצמח. נכון, עכשיו זרקנו אותה לארץ, אבל זה כמו גרעין שאתה זורק אותו לארץ. כשאתה זורק גרעין לאדמה, נראה כאילו השלחת אותו. אבל בסופו של דבר הגרעין הזה צומח, וצומח ממנו ברכה גדולה. אז גם עכשיו, בתחילת הבריאה, נראה כאילו האמת מושלכת לארץ. ואנחנו, אם נשים לב, גם בפרשת בראשית, וגם בפרשת נוח, יש שלושה חטאים. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. בבראשית, אנחנו מתחילים עם אדם הראשון, שהוא חוטא, נכון? וקין ואבל, שזה שפיכות דמים, ממש. האדם הראשון גם נגזרה מיתה לעולם בגללו. אז חטא אדם הראשון, יש בו את שלושתם. למה שלושתם? קודם כל, הוא כופר בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לו א', הוא עושה ב', הולך לדעתו של נחש. שפיכות דמים, כבר אמרנו, בגללו נגזרה מיתה לעולם. וגילוי עריות, שכתוב שהוא פרש מאשתו 130 שנה, וילד שדין ורוחין ולילין. אבל לא רק על הדרש הזה, אלא על הפשט. קין רוצח את אבל, זה שפיכות דמים. נכון? לנכד של, של אדם הראשון, קראו שט. כתוב לשט, גם הוא יולד בן, והקרא את שמו אנוש. הבן של אדם זה שט, הנכד זה אנוש, אז אוכל לקרוא בשם השם. אומר רש"י, מה זה אז אוכל לקרוא בשם השם? לשון חולין, התחילו לקרוא את שמות העצבים בשמו של הקדוש ברוך הוא, לעשותן אלילים ולקרותן אלוהות. כן? עכשיו זה באמת פלא, נכד של אדם הראשון עושה כבר עבודה זרה, אתה, אבא, סבא שלך נברא מאלוקים, שאל אותו, סבא, איך נולדת, איך ניצרת? אגיד לך, נולדתי מאלוקים, אלוקים דיבר אותי, ככה וזה, מה?
מה מסובך? אדם הראשון חי בתקופתו של אנוש. הוא לא יכול להגיד לו, הוא יכול להגיד לכל דור אנוש, איך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם? יכול, נכון? אז זה לא בגלל לא בגלל שהוא לא יודע. זה בגלל שזה נוח לו. אומרת הגמרא בירושלמי, למה יותר נוח לעבוד עבודה זרה מאשר לעבוד את השם? מכיוון שעבודה זרה ותרנית היא. מה זה ותרנית? מה שאתה רוצה, היא אומרת, אתה רוצה לגנוב, נארגן לך היתר לגנבה. אתה רוצה לנעוף, ניתן לך היתר לנעוף. מה שאתה רוצה, נארגן לך. אתה רוצה לרצוח, נמצא איזה אליל שהוא אל המלחמה, וירשה לך לרצוח. נמצא לך אוס, נמציא לך אליל שמתיר לך. אומרת הגמרא, בכותרת, עבודה זרה ותרנית היא. וכשרצה ירובעם בן נבט להסיט את ישראל שיעבדו עבודה זרה, אמר להם, כדאי לכם. למה? כיוון שעבודה זרה היא ותרנית. עד עוד הכתיב, נעלה ביהודה ונקיצנה ונבקיענה אלינו ונמליך מלך בתוכה את בן תבאל. מי זה תבאל? אומרת הגמרא, זה עבודה זרה. אמר רבי אבא, חזרנו על כל המקרא ולא מצאנו מקום ששמו תבאל, לא אדם ולא מקום. אלא זה כינוי לעבודה זרה שהיא ותרנית, עושה טובה עם עובדיו. הוא עושה מה שהם רוצים. כן? אז הנה, בימי אנוש זה עבודה זרה. אמרנו, שפיכות דמים זה קין ואבל. עבודה זרה זה דור אנוש. וגילוי עריות זה סוף הפרשה. שם כתוב, ויהי כי החל האדם לרוב על פני האדמה, ובנות שיבדו להם, ויראו בני אלוהים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. מה פירוש ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו? אומר רש"י, בני השרים והשופטים, הם מרגישים מנופחים בגובה, כן? והם לוקחים, רואים קלה שמכניסים אותה לחופה, כשהיו מטיבים אותה, מקושטת להיכנס לחופה, היה בא אחד מבני השרים והשופטים, שהוא חשוב, הוא בן השר, הוא בן של השופט, ובועלה תחילה, ממש כמו שאנחנו מכירים מתקופתו של מתתיהו, מגזרות יוון, גזרות מתואבות, כן? מה שנקרא זכות הלילה הראשון. זה הייתה הסיבה שבגללה הקדוש ברוך הוא כל כך מקפיד וכועס על אותו דור, דור... הדור של קודם המבול. אז כמו שאנחנו רואים, יש לנו בפרשה שלנו, בפרשת בראשית, גם עבודה זרה, גם גילוי עריות, גם שפיכות דמים, והקדוש ברוך הוא מתנחם, כתוב בפסוק, וינחם אדוני, כי עשה את האדם בארץ, והתעצב אל ליבו, ויאמר, אמחה את האדם אשר בראתי על פני האדמה, מאדם עד בהמה ועד רמס עד עוף השמיים, כי ניחמתי כי עשיתים. אומר רש"י, אפיקורס אחד שאל את רבי יהושע בן קורחה. אמר לו, אין אתם מודים שהקדוש ברוך הוא רואה את הנולד? אמר לו, הם, ודאי שהוא רואה את הנולד. אמר לו, והכתיב והתעצב אל ליבו. אמר לו רבי יהושע לאפיקורס הזה, נולד לך בן זכר מימיך? אמר לו, הם. אמר לו, ומה עשית? אמר לו, שמחתי ושמחתי את הכל. אמר לו, ולא היית יודע שסופו למות? בסוף הבן אדם הזה, הילד הזה ימות. אמר לו, בשעת חדוותה, חדוותה, בשעת אבלה, אבלה. זה טיב אוף לעולם. כשהוא נולד, עושים שמחה, כשהבן שלו של האפיקורס ימות, אז יעשו אבל. אמר לו, כך מעשה הקדוש ברוך הוא. אף על פי שגלוי לפניו שסופן לחתו ולאבדן, לא נמנע מלברען. למה? בשביל צדיקים העתידים לעמוד מהם. התשובה הזאת היא תשובה מאוד גדולה. זאת אומרת, ידע הקדוש ברוך הוא, שהעולם בתחילתו יחטא. למה יחטא? יש הרבה סיבות. אבל אנחנו רואים, זה מין זכיחות. כן? אדם הראשון קיבל כל כך הרבה עוצמה וכוח, אז מהזכיחות שלו, הנחש אומר לו, ויהייתם כאלוקים.
ממש הזכיחות. גם פה, בני השופטים והשופטים והשרים, הם מרגישים בגובה, כן? מרגישים בגובה, אז הם חוטאים. קין והבל, על מה הם נאבקים? נאבקים על הזכות לשלוט בעולם. מה חסר לכם? יש לכם ארבעה אנשים בכל העולם. קח אתה את אמריקה, או קח את אירופה. על מה אתם נאבקים? לא... יש, כשאדם זכוח, הוא לא יכול לסבול שיש מישהו אחר. דוגמה, המן. המן, הוא כראות מרדכי, המן את מרדכי יושב בשער המלך ולא קם ולא זע ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה. והוא אומר לזרש אשתו וכל אוהביו, כל זה לא שווה לי כשאני רואה את מרדכי היהודי. מה מפריע לך? מה חסר לך? יש לך כבוד, יש לך נשים, יש לך אוכל, יש לך כסף, יש לך שררה, יש לך הכל. מה? יש יהודי שלא משתחווה לך, אז גם מה? הכל כבר לא שווה לך? זה בדיוק מה שהיה לקין והבל. הם רבים, על מה אתם רבים? מה אתה רוצח אותו? למה אתה רוצח אותו? זה כשאדם מתמלא איזה. ולמה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא אומר, נכון, בהתחלה 2000 תאו, אבל אחרי 2000 תאו בא אברהם אבינו. וזה צדיקים שעתידים לעמוד מהם. יש לקדוש ברוך הוא סבלנות 2000 שנה. לחכות עד שיבוא אברהם אבינו, ויתחיל את השלב של 2000 תורה. ואחר כך 2000 ימות המשיח. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מוכן לתת לעולם להתקדם בקצב שלו, ובלבד שבסופו של דבר יבואו הצדיקים, ויבואו ימות המשיח. אותו דבר מה שאנחנו רואים בפרשת בראשית, יש גם בפרשת נוח. איך שנוח יוצא מן התיבה, אנחנו נתקלים גם בגילוי עריות, גם בעבודה זרה, וגם בשפיכות דמים. גילוי עריות, הרי כשנוח יוצא מן התיבה, כתוב שהוא נוטע כרם, וישת מן היין, וישקר ויתגל בתוך העולו, וירא חם אבי כנען את ערוות אביו, ויגד לשני אחיו בחוץ. כן? ונוח כועס, הוא רואה מה שעשה לו כנען, ויאמר ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו, וכך באמת אנחנו יודעים ש... הרבה שנים, מה זה, מאות אולי אלפי שנים, צאצאי כנען, שזה בעיקר הקושים של אפריקה, היו עבדים. עד שכנראה נגמרה הכללה של נוח. אבל זה גילוי עריות, כן? רש"י אומר, יש אומרים סרסו, יש אומרים רבעו. זה גילוי עריות. נמרוד, שבא אחר כך, כן, נמרוד הוא הנכד של כנען, הוא מורד בהשם. מה זה נמרוד? אומר רש"י, להיות גיבור, להמריד כל העולם על הקדוש ברוך הוא בעצת דור הפלגה. הוא היה גיבור, קיבל כוח, קיבל עוצמה. חכמינו אמרו שהוא לקח את אותו בגד שנתן הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון. שלא קוטנות אור, כן? הוא לקח אותו, השתמש בו בשביל לצוד דעתם של בריאות בפיו, ומטעה אותם למרוד במקום. וזה נמרוד, עבודה זרה. כן? הוא מכיר את ריבונו, הוא מתכוון למרוד בו, ממש כמו שהיה בדור אנוש. בדור הפלגה זה שפיכות דמים. למה שפיכות דמים? כתוב, בהתחלה כתוב, היי כל הארץ, שפה אחת ודברים אחדים. רש"י אומר, התחילו באחדות, כן? ללמדך, לכן הקדוש ברוך הוא לא השמיד אותם כמו את דור המבול, אלא השאיר אותם, כיוון שהתחילו באהבה ואחווה ורעות ביניהם, שפה אחת ודברים אחדים. אבל בסוף, מה קרה? בסוף היה מלחמה גדולה. כך כתוב בפרק דרב אליעזר, וירד השם לראות את העיר ואת המגדל, והיו רוצים לדבר איש אל רעהו בלשון הקודש, והקדוש ברוך הוא בלל את שפתם, נכון? ולא היו מכירים איש לשון רעהו, מה עשו?
לקחו איש חרבו ונלחמו אלו עם אלו להשחית, וחצי העולם שם נפלו בחרב. אם כן, גם אחרי נוח, שוב, חוזר עבודה זרה, חוזר גילוי עריות, חוזר שפיכות דמים, כן? רק שעכשיו, הקדוש ברוך הוא לא מביא מבול. למה? אומר רש"י, זה היה אחרת. זה התחיל באחדות, זה כבר היה קצת יותר מתוקן. קצת יותר מתוקן מאשר קין והבל. קין והבל זה ממש המלחמה הכי מטורפת שיש. שני אחים, על מה יש לכם להילחם? מה אתם הורגים? שני אחים, כמה כבר אנשים יש בעולם? 4 אנשים. עם התאומות שלכם, 6, 8, 10. מה חסר לכם? גלובוס שלם בידיים שלכם. זה פשוט הזוי. לעומת כאן, שזה מלחמה גם כן מטופשת, אבל יש לה סיבה. כן? באמת, כמו שאמרנו בהתחלה, יבואו המלאכים וגידו, ריבונו של עולם, אתה רואה? אמרנו לך. אל תברא את האדם שכולו מלא קטטות. זה יגיד השלום, השלום אומר, מה אתה, הוא מלא שקר, מלא קטטות. למה אתה בורא אותו? אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני בורא אותו בשביל הצדיקים, שהצדיקים הם עתידים לתקן את העולם. ובאמת, דבר דומה אנחנו מוצאים, כשבני ישראל נכנסים לארץ ישראל, סוף ספר דברים, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, שכשעם ישראל ייכנסו לארץ, הם ישחיתו. וכך כך, כידוע קורה. אז למה הקדוש ברוך הוא אומר להם להיכנס לארץ? אם הקדוש ברוך הוא יודע שהם ישחיתו, אז למה הכניסתם לארץ? ואנחנו יודעים שהם מאות שנים, 480 שנה לוקח מזמן יציאת מצרים עד שהם בונים את הבית הראשון. 480 שנה, הרבה זמן. הם בזמן הזה עובדים את אלוהי מצרים ואלוהי עמון ואלוהי צידון ואלוהי מואב ואלוהי פלישתים. את מי לא? את כל האלילים בסביבה ואת השם לא עבדו. כן, ממש, אבל הקדוש ברוך הוא יודע שזה מה שהם יעשו, ואף על פי כן מכניס אותם לארץ, כי הוא אומר, אני יודע, השלב הזה יעבור, ובסופו של דבר, הם יתחזקו ויבנה בית מקדש, ובשביל העתיד הזה שווה להחזיק אותם ולהכניס אותם לארץ, ולא לעשות כמו המרגלים. המרגלים אמרו, משה, למה אתה מכניס אותם לארץ? הם יחטאו, לא כדאי. עדיף פה במדבר, יש ענני כבוד, יש מן, יש שכינה, יש משכן, יש הכל, מה? שמה כנס לארץ? והקדוש ברוך הוא אומר למשה, הם חוטאים. ומשה רבנו גם כן כועס על המרגלים, וגם על בני גד ובני ראובן שטועים באותה טעות. כי הקדוש ברוך הוא ערך אפיים. ערך אפיים זה אחת מיג מידות, הקדוש ברוך הוא נוצר חסד לאלפים. אלפי, אלפי, אלפי שנים. הרבה זמן, הקדוש ברוך הוא אומר, חכה, יבוא, חכה. כי 1,000 שנים בעיניך, כי יום אתמול כי יעבור. כמו שהקדוש ברוך הוא מוחה לאדם הראשון. אף על פי שהוא חטא. והגמרא אומרת שכשהאדם הראשון יצא בדינו מלפני השם, אז הוא יצא כגונב דעת המקום. מה הפירוש? הוא לא עשה סליחה אמיתית, לא עשה תשובה אמיתית. הוא בדעתו אומר, עבדתי על הקדוש ברוך הוא. מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע שהוא ככה חושב? זה לא הייתה תשובה שלמה. הוא בליבו אומר, סיבנתי אותו. ככה הוא אומר, כגונב דעת המקום, ככה חכמינו אמרו. הוא חושב שהוא, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, בסדר, מחלתי לך, יש לך 930 שנה לחיות, למה הקדוש ברוך הוא מה? הוא לא יודע שהאדם הראשון עושה את זה מן השפה ולחוץ, שקין בא לבקש סליחה, הגדול בונים מנסור, נו מה זה, רצחת את אחיך, איזה חסד מגיע לך? והיה השם עוד לקין, לבלתי ירוג אותו כל מוצאו, למה אתה השם מרחם על קין? הרי הוא גם כן כגונב דעת המקום. כי הקדוש ברוך הוא אומר, אני יודע זה תהליך. אני יודע שזה תהליך, ואני יודע, אני בהתחלה אשלח להם את המבול,
ואחרי זה ישלח את אברהם אבינו, ואחרי זה אחיו את סדום ואת עמורה, וגם כל אלה שמגיעים לארץ, שולח להם השם כל מיני שופטים, שמזהירים אותם, ומכוונים אותם, ובסוף, נבנה הבית הראשון. זה תהליך שלנו אולי אין סבלנות, אבל הקדוש ברוך הוא יש לו סבלנות, ערך אפיים ורב חסד ואמת, ולכן המלאכים שאמרו אל יברא, הם טועים. ויש אומרים שהדבר הזה מאוד חשוב גם לנו לדעת אותו. כי אם אתה לפעמים מוצא בן אדם שבא ואומר, לא כדאי, אין סיכוי. מאיפה זה בא? זה בא מעצת אותם מלאכים שאמרו לקדוש ברוך הוא, לא שווה לברוא אדם. כן? אנשים שהם קצרי רוח. אומרים, לא שווה, לא היה כדאי. כמו המרגלים שאומרים, לא שווה, לא כדאי. אין סיכוי. צריך לדעת שהאמירות האלה הן אמירות מחלישות, ושורשם באותם מלאכים שאמרו בבריאת העולם לקדוש ברוך הוא, לא כדאי לברוא עולם, לא כדאי לברוא אדם. לא כדאי לברוא עולם. האמירות האלה הן אמירות מחלישות. אנחנו צריכים לאחוז באותם מלאכים שהקדוש ברוך הוא רוצה בהם, שאמרו לו, תברא את האדם, תברא, תעשה, שווה להשקיע. למה? שבסופו של דבר יצא מזה דבר טוב. כן? והדבר הזה מאוד חשוב. אנחנו גם רואים אותו אצל משה רבנו. משה רבנו הוא משך כל המדבר. הוא מסנגר על עם ישראל. גם במקרים שכל אחד מאיתן היה אומר, אולי אלוקים צודק. באמת אולי אחרי העגל. הם חוטאים ממש בהר סיני, באותו מקום שאמרו נעשה ונשמע, שאמרים אל אלוהי ישראל, אולי לא כדאי למחוק אותם ולהביא אומה אחרת. אומרת הגמרא שכך אמר הושע. הושע היה אחד מגדולי הנביאים, תחילה דיבר השם בהושע. והושע אומר לקדוש ברוך הוא, אחליפם באומה אחרת. והגמרא מספרת סיפור ארוך, כולנו מכירים אותו, איך הקדוש ברוך הוא מלמד את הושע בדרך הקשה, בין אם זה במשל ובין אם זה בפועל ממש, מלמד אותו בדרך הקשה, למה הקדוש ברוך הוא לא מחליף את עם ישראל, יש לו ערך אפיים. יש לו ערך אפיים, הקדוש ברוך הוא יש לו הרבה זמן לחכות עד שהדברים יהיו כמו שצריך. מה זה החליפים באומה אחרת? אלה בני אברהם, יצחק ויעקב, איך אתה אומר? גם משה רבנו שאמר, אין לו יאמינו לי, הקדוש ברוך הוא גער בו, נהיה לרגע, חלילה לומר, אבל נהיה לרגע מצורע. אין מצב כזה. אין מצב כזה שבו אדם לא מבין את הכוח העצום, את כל העוצמה שיש בתוכו, זה כוח עצום. אז זה המציאות שאנחנו מכירים אותה, איך בסופו של דבר עתיד העולם להתנקות משלושת העבירות, מעבודה זרה, מגילוי עריות ומשפיכות דמים. איפה אנחנו רואים את זה? בעבודה זרה, כתוב, אנחנו רואים את זה בכל אלינו לשבח, כן? ואלים קרות עיקר עתון, נתקן עולם במלכות שדי, וכל בני בשר יקרו בשמך, וזה פסוק בספר ישעיהו, פרק ב', שמדבר על בית המקדש, נכון יהיה הר בית השם בראש הערים, שם כתוב, ושח גבעות אדם, ושפל רום אנשים, ונשגב אדוני לבדו ביום ההוא, והאלילים כליל יחלוף. אז בימות המשיח, האלילים יקרתון, אנחנו כבר רואים את זה בעיניים, כן? בשפיכות דמים, אנחנו מכירים, זה כתוב בהרבה מקומות, שלא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ימדוד מלחמה, גם כן באותו מקום, כי אז זה הפוך אל העמים שפה ברורה לקרוא בשם השם, לעבודו שכם אחד, תיקון למה שהיה בדור הפלגה. הם מתקנים את המחלוקת והשנאת חינם, ושמת שם חצי עולם במלחמה ההיא. והם חוזרים לעבודו שכם אחד, זה התיקון, כן? יש גם תיקון לגילוי עריות. כך כתב יחזקאל, וזרקתי עליכם מים טהורים, וטהרתם מכל טומאותיכם, ומכל גילוליכם אתאר אתכם. והושעתי אתכם מכל תומותיכם, גם זכריה אומר,
ביום ההוא נאום אדוני, צבאות אחרית את שמות העצבים מן הארץ, ולא יזכרו עוד, וגם את הנביאים, ואת רוח הטומאה האוויר מן הארץ. אז העולם יהיה מתוקן גם בעבודה זרה, גם בגילוי עריות, גם בשפיכות דמים. ואנחנו מזכירים ואומרים, כה אמר השם, במקום הזה שאתם אומרים חרבו מעין אדם ואין בהמה, כל ששון ישמע, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, זה התיקון, התיקון ש... יהיה תיקון למשפחה, יהיה תיקון למשפחות, וזה התיקון שעתיד להיות בימות המשיח, התיקון הגדול. ויש עוד תיקון מאוד מעניין, אני שמתי אליו לב השנה, ממש מדהים. כולנו אמרנו במשך כל חג הסוכות, שהקדוש ברוך הוא עתיד לעשות סוכה מאורו של לוויתן. זה פסוק בספר ישעיהו, ביום ההוא יפקוד אדוני בחרבו הקשה והגדולה והחזקה, על לוויתן נחש בריח ועל לוויתן נחש הקלטון, והרג את התנין אשר בים. כן? בסוף אותה נבואה כתוב, ביום ההוא, באותו יום, כן, התקע בשופר הגדול, ובאו העובדים בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים, והשתחוו להשם בהר הקודש בירושלים. אז מי אלה האנשים האלה, לוויתן נחש ברוח ולוויתן נחש הקלטון? כל המפרשים בישעיהו, בין אם זה התרגום, בין אם זה רש"י, בין אם זה רד"ק, כולם אומרים שמדובר פה על ממלכות. כך אומר התרגום יונתן, בעת ההיא יסער השם בחרבה רבתה, תקפה וחסנתה, על מלכת יתרברב כי פרעו מלכה קדמאה, ועל מלכת יתגאה כסנחריב מלכת עניינה, ויקטול את מלכת יתקיף כתנינה די בימה. אומר התרגום, יש מלך כמו פרעו, ויש מלך כמו סנחריב, ויש מלכות שמולכת על הים. כן, כך הוא אומר. כך גם רש"י אומר, שלוש אומות חשובות, שהן קשורות לגאולה של עם ישראל. כך אומר הרד"ק, ולוויתן שזכר הוא משל על מלכי האומות החזקים. ולמה הוא אמר לוויתן נחש הקלטון? כאילו היה מבריח הים מן הקצה לקצה מרוב גודלו, ובמקומות מעכל עצמו מרוב אורכו, ולכן נקרא הקלטון. זאת אומרת, הוא מקיף את העולם. יש מלכויות שהוא קורא להם לוויתן נחש הקלטון, שהן מלכויות ששולטות כמו סנחריב, רוצה לשלוט על כל העולם כולו, כמו נבוכדנצר, כמו... אומר הקדוש ברוך הוא, כל המלכויות האלה של הגויים, שרוצות לשלוט על כל העולם כולו, כמו לוויתן, שלא שבע אף פעם, הוא אוכל כל יום מאות ואלפי יצורים, קטנים וגדולים, הוא מגיע למשקל של 150 או 200 טון, אורך של כמה עשרות מטרים, בשביל מה לך? מה אתה צריך לבלוע את כולם? זה הלוויתן, נכון? ככה הוא בעל, אבל זה משל, אומרים תרגום, רש"י, רד"ק וכולם, והרמב״ם אומר, בהלכות מלכים, זה משל למלכויות שרוצות לבלוע את כל העולם כולו. הקדוש ברוך הוא יחריט אותם בחרבו הקשה והחזקה. ובלשון הפסוק, נקרא אותו, ביום ההוא יפקוד השם בחרבו הקשה והגדולה והחזקה, על כל האומות האלה שרוצות לשלוט על העולם כולו. נו, אנחנו בדורנו יודעים להצביע עליהם, על היטלר שרצה למלוך על כל העולם כולו, והקדוש ברוך הוא יכה אותו בחרבו הקשה, הגדולה והחזקה. גם סטלין, חלום שהוא היה לשלוט על העולם כולו, הקדוש ברוך הוא יכה אותו בחרבו הקשה, הגדולה והחזקה. לפניהם, אנחנו יודעים, את האימפריה הטורקית, איפה היא? שלטה כמעט על כל העולם, לא הספיק לטורקיה, רוצה לבלוע עוד... עשרות מדינות אחרות, הקדוש ברוך הוא מכה אותם בחרבו הקשה הגדולה והחזקה. כן, בריטניה מתרברבת, כן?
איך הוא כותב, נכון? מלכד יתרברב, מלכויות שיתרברבו, מולכת על ימים, מקיפה את העולם כמו נחש הקלטון. אומר הנביא, ביום ההוא, באותו תקופה שהקדוש ברוך הוא יתקע בשופר גדול להביא קיבוץ גלויות את העובדים מארץ אשור ואת הנידחים בארץ מצרים, באותה תקופה הוא ישבור את כל האימפריות האלה. זה ממש פשט. אנחנו במו עינינו ראינו איך הקדוש ברוך הוא שובר את כל האימפריות האלה, איך שהוא בונה את ירושלים. ממש. מתי נפלו כל האימפריות האלה? ממש. במקביל לבניין, להקמת מדינת ישראל. מאותה תקופה אין בעולם אימפריות. יש עכשיו את המשוגע הזה, חומנאי מאיראן שרוצה לכבוש את העולם, אבל כל אחד מבין שהוא אפילו לא בדיחה עלובה. אין לו אוכל לתת לאנשים, הוא רוצה לכבוש את העולם. דמיונות. גם ארדואן, עוד איזה הזוי אחד, שרוצה להיות כמו הסולטן של פעם ולכבוש את העולם. נו, רופא כל בשר מפליא לעשות. אבל אלה הזויים אלה. היום זה הבדיחה, אבל לפני 70 וכמה שנים, זו לא הייתה בדיחה. זאת לא הייתה בדיחה בכלל. היו עמים שחשבו שמגיע להם מכוח אדם הכחול שיש להם, לשלוט על העולם כולו. מאיזה זכות הבריטים שלטו עלינו? מאיזה זכות הם תלו יהודים בכל הארץ? מי הרשה לכם? מה, אתם מלכי עולם? זה אומר רש"י, אומרים המפרשים. זה יפקוד השם בחרבו הקשה והגדולה והחזקה. אלה מלכי האומות החזקים. שהם רוצים לבלוע את הכל, לא מספיק להם. כמה שתיתן להם הם לא סביעים. כן. כמו אחשוורוש בשעתו, כמו פרעה בשעתו, כמו סנחריב בשעתו, כמו סטלין בדורנו, שרצה עוד ועוד ועוד, עוד מדינה, עוד מדינה, עוד מדינה. אין, חלס. חלס, היטלר רצה לבלוע את העולם. נגמר. בד בבד עם קיבוץ גלויות, בד בבד הקדוש ברוך הוא מפיל את המלכויות האלה שנמשלו ללוויתן, שהם רוצים לבלוע את כולם. מדהים, אני חייב לומר לכם שזה ממש פלא גדול. כך כותב הרמב״ם. וזה שנאמר בישעיהו, וגר זאב עם כבש ונמר עם גדי רבץ, זה לא כפשוטו. זה משל וחידה, עניין הדבר, שיהיו ישראל יושבים לבטח עם רשעי עקום המשולים כזאב וכן נמר, שנאמר זאב עבודות ישדדם ונמר שוקד על הריהם, ויחזרו כולן לדעת האמת ולא יגזלו ולא ישחיתו, אלא יאכלו דבר המותר בנחת עם ישראל שנאמר ואריה כבקר יאכל תבן. הוא אומר אלה רשעי האומות, אלה יבואו ויעשו שלום עם ישראל. אלה שהם היו כמו זאב ערבות ישדדם, נמר שוקד על עריהם. העמים האלה, שהם עמים טורפים, כן? חיות טרף. הם אלה הולכים, יירגעו, יחזרו לדעת האמת, לא יגזלו, לא ישחיתו, יאכלו דבר המותר בנחת עם ישראל. אנחנו רואים בעינינו את האומות האלה, כן? שעכשיו בשנים האחרונות פתאום מתהפכים, פתאום מתהפכים, חוץ מאיחוד האמירויות ובחרן, עכשיו אתה שומע על עוד מדינות ועוד מדינות, הם מתחילים לדבר דיבורים אחרים, אלה הטורפים האלה, אלה ששפכו דמים, אלה שהזיקו לנו, אלה שרצו לזרוק אותנו לים, כן, אלה שמימנו בכסף את כל אלה שירו עלינו ורצו שלא ייזכר שם ישראל עוד. כל האומות האלה, איפה הם? איפה הם? איפה טורקיה? איפה הסולטן? שאמר לא יבנו בירושלים, לא יקנו יהודים אדמות בירושלים, לא יעלו יהודים לירושלים, לארץ ישראל. איפה הסולטן שמנע, שהביא גויים שהתיישבו בארץ ישראל במקום יהודים, כדי לחסום אותנו? איפה הם? איפה הם? איפה? מי יגלה אפר מעיניהם? איפה רומא? איפה אדריאנוס, שחיק עצמות?
איפה הוא שרצה למחוק את שם ירושלים, לקרוא לה איליה קפיטולינה, איפה הוא, מי יגלה אפר מעיניו, אין לו כבר עיניים, שרפו אותו. איפה הוא, איפה יוון? איפה כל אלה? איפה כל אלה שאמרו, כל האומות האלה, שכבר נמחק שם עם ישראל, לא יזכר שם ישראל עוד. איפה הם? איפה היטלר? איפה כל האימפריה שלו, שלט על כל אירופה, כבש את חצי רוסיה, כבש את צפון אפריקה. איפה הוא? התרברב. התרברב. איפה הוא? כן? בשח גבעות אדם ושפל רום אנשים, ונשגב השם לבדו ביום ההוא. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ידע שיבואו הרשעים האלה. ידע. ידע שהם מקלקלו, ידע שהם ישחיתו, אבל אמר, יש בחירה חופשית. בסוף, יודע הקדוש ברוך הוא שיש צדיקים, שהצדיקים האלה יביאו את הגאולה לעולם. ואנחנו רואים בחוש בעינינו, ממש עין בעין בחוש בעינינו, אנחנו רואים איך מתקיימת הנבואה הזאת של ישעיהו, שבצד אחד כל המלכי האומות המשולים ללוויתנים, ללוויתן נחש בריח, ולוויתן נחש הקלטון, מלכי האומות האלה שמשולים לבעלי החיים הטורפים, שטורפים לא כבש וכבשה ופר אחד ושור אחד, אלא טורפים ביום אחד אלפי יצורים. כן, איך המלכים האלה הם יפקוד עליהם השם בחרבו הקשה, ובמקביל בבת אחת מעלה את עם ישראל לירושלים. על הלוויתנים האלה כתוב, שהם עתידים להיות סוכה על ירושלים, ומהסוכה הזאת תאיר ירושלים מסוף העולם ועד סופו. והלכו גויים לאורך ומלכים לנוג אזרחך. מאיפה? אותם עמים שהם בהתחלה היו נגדנו, שהם בהתחלה רצו לגנוב את העולם, לשדוד את כוחו, את כל יכולתו, אותם עמים בסופו של דבר, הם אלה שיבואו, מלכי שבא ודדן אשכר יקריבו, בסוף הם בעצמם יבואו ויגידו, צדקתו לעם נולד כי עשה. יהיה רצון שנזכה לראות עין בעין, איך מלאה הארץ דעה את השם, כמיים לים יחסים, איך כל רשעי האומות, להפנות אליך כל רשעי ארץ, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון, לפניך השם עלינו יכרו ויפולו, ולכבוד שמך יקר אתנו, יהיה רצון שנזכה לראות בחוש עין בעין, במהרה בימינו אמן.